אתם מאזינים להסכת של בית אביחי. תפתח לרווחה את שערי המולדת לכל יהודי. שהניסחון איתנו. כן, כנראה, מהפך. הדמוקרטיה הישראלית ניצחה. כמו לוויתן שאיבד את חוש הכיוון. מי בעד חיסול הטרור. אלימון מקיצון יסוד הדמוקרטיה. שלום, אני אפרת שפירה רוזנברג ואתן מאזינות ומאזינים לעונה השנייה של מפלגת המחשבות, ההסכת שבו יחד עם דוקטור מיכה גודמן אנחנו צוללים אל עומק הרעיונות שמאחורי הפוליטיקה הישראלית. אם האזנתם ברצף לפרקים האחרונים, בטח שמתם לב שעד עכשיו לא באמת דיברנו על הסכסוך הישראלי פלסטיני, דיברנו בעיקר על עצמנו, ועל איך אנחנו מגבשים את הדעות שלנו על הסכסוך הזה. גילינו שכולנו נעולים בתוך הזהויות שכמעט יותר מכל דבר אחר, הן שמכתיבות לנו את החזון, מרוב זהויות וקונספציות, כבר קשה לנו לראות את המציאות עצמה. בטח שלא לדבר עליה. בטח ובטח שלא להבין אותה. וזה באמת מה שרבים כל כך מאיתנו עושים. פשוט לא מדברים על זה יותר. סעודות שבת, מפגשים חברתיים, שיחות מסדרון בעבודה. כמעט בכל מקום יש מוסכמה שלא מדברים על הנושא הזה. אחרת האירוע מתפוצץ. אז הסכסוך עוד חי וקיים, אבל השיחה עליו מתה. וממש לא מדובר במוות טבעי. מדובר בסיכול ממוקד של מנגנונים אימתניים, שמטרתם לוודא שדווקא על הנושאים שהכי משפיעים על החיים שלנו, אנחנו פשוט כבר לא מצליחים לדבר. שלום, מיכה. שלום, אפרת. סיימנו עכשיו מהלך של שבעה פרקים, שבסופו הגענו למסקנה שהחברה הישראלית בגדול אדישה לגבי הסכסוך. וניתחת בכל מיני מהלכים על גבי מהלכים על גבי המהלכים, איך הגענו לאדישות הזאת ולמה. אבל באדישות יש גם משהו טוב. לכאורה, אם אנחנו באמת אדישים, ואני חושבת שאנחנו, אתה יודע, אני בוודאי אדישה, אנחנו כבר דיברנו על זה לאורך הפרקים, אני חושבת שאני מייצגת פה ציבור מאוד מאוד גדול בישראל, אתה לא אדיש, זה אני רק אומרת לך סכסוך, אתה כזה ישר מתחיל לנאום, אבל הציבור הישראלי ואני בתוכו די אדיש לנושא הזה, היה יכול אבל לצאת משהו טוב מהאדישות הזאת. האדישות הזאת הייתה יכולה להביא אותנו למצב... של ähm, אולי סוף סוף אנחנו יכולים לדבר על זה. נכון, כי נושאים שאתה לא מאוד סוער לגביהם, אתה גם לא כועס לגביהם. כן, הרי המון המון שנים אי אפשר היה לדבר על זה, כי לכולם היו דעות נורא נורא חזקות לגבי הדבר הזה. לכאורה, אם אנחנו באמת אדישים, זה היה צריך להביא אותנו למצב... <cin stereotype> שוואלה, אמנם אנחנו לא כל כך מתעניינים בזה, אבל כשאנחנו מדברים על זה, <קש> אפשר לדבר על זה. זה כמו לדבר על מזג אוויר. כן, זה רוגע, זה נחמד, זה מה אתה חושב, מה אני חושב. כן, והחדשות הרעות הם... זה לא מה שקורה. הגם שאנחנו בגדול די אדישים לגבי הסכסוך, אם במקרה הנושא הזה עולה בסעודת שבת משפחתית על ההיסטוריה. היא מתפוצצת. כן, היא מתפוצצת. והרבה מאוד אנשים שאני מכירה, מחליטים בצורה אקטיבית. שלא מדברים על הנושא הזה עם משפחה, עם חברים, בעבודה, לא מדברים על זה כי אי אפשר להכיל את השיחה. עכשיו, אפרת, זה ייחודי לנושא הזה, נכון? על כלכלה, על מדיניות הריבית של בנק ישראל. כן. לא שמעתי אף אחד שאי פעם פירק סעודת שבת בגלל שהיריב חושב שצריך להעלות את הריבית, נכון? כן. כן. יש נושאים שאפשר לדבר עליהם ברוגע. ואגב, נושאים שאפשר לדבר עליהם ברוגע זה גם נושאים שאנחנו מרוויחים מהשיחה. אנחנו מקשיבים, אנחנו לומדים, כמעט תמיד שיחה טובה, בעיניי ההגדרה של שיחה טובה, שאתה יוצא ממנה קצת אחרת משהיית כשנכנסת אליה. כן. לגבי הסכסוך, אין לנו שיחות טובות. ולכן, במקום שבו גם אין שיחות טובות, אנחנו גם לא לומדים יותר מדי, ואיפה שאין שיחה טובה, רמת היצירתיות היא מאוד נמוכה, וזה מבאס שאנחנו לא קוטפים את הפירות של האדישות הישראלית. האדישות לא יצרה רוגע. אנחנו אולי מתעדפים את הסכסוך נמוך בסדרי העדיפויות הלאומיים שלנו, כשאנחנו מדברים על זה, אנחנו לא יכולים לסבול את היריב שלנו. אז באמת עם הסתירה הפנימית הזאת, כן. זה לא באמת מפתיע, כי אנחנו הרי סיימנו את הפרק הזה בלהגיד שאנחנו רק כאילו אדישים, אבל שהאדישות הזאת היא מכסה על זרמי עומק הרבה יותר עמוקים ומבעבעים, שפשוט ברגע שהזירה התנקתה, אז הם צפים על פני השטח. אבל היום אנחנו רוצים לדבר על פן נוסף של הדבר הזה, ועל השאלה למה אנחנו לא יכולים לדבר על הנושא הזה, למען השם. כן, עכשיו אני רוצה רק לא להזכיר לך, כי את יודעת, אבל למאזינות ולמאזינים, למה קשה לנו לדבר על זה? כי אפרת, אני ואת הולכים לדבר על זה. כן. אחרי הפרק הזה והפרק הבא, אנחנו הולכים לנסות לא לדבר על האידיאולוגיות של הישראלים ביחס לסכסוך. אנחנו הולכים לדבר על הסכסוך. על הסכסוך. על ההיבטים הדמוגרפיים, המוסריים, הציוניים, הביטחוניים. כל נושא שניגע בו הולך לגרום להרבה מאוד מאזינים לסגור את הרדיו. יותר מזה, אנחנו רוצים ואנחנו יודעים בוודאות שמי שמאזין לפודקאסט הזה, זה לא רק ימנים או רק שמאלנים, אנחנו רוצים שכולם יוכלו להקשיב ושכולם ירוויחו מהדבר הזה משהו. ולכן זה חשוב שנשים את כל הדבר הזה על השולחן. כי לכל המאזינים, מתישהו, במהלך הפרקים הקרובים, יהיה קשה להקשיב. והם הולכים להתעצבן ולשנוא לא רק את מה שאנחנו אומרים, אלא כנראה גם לשנוא את מי שאומר אותם, <laughs> ואנחנו <laughs> לא רוצים שזה יקרה. <laughs> כן, תראה, <laughs> נכון, יש אנשים שאוהבים לעצבן אנשים אחרים? כן. אני לפחות לא כזה. גם אני לא. והסיבה הפשוטה הבאה, המוטיבציה האמיתית שלי כאן זה לא לעצבן אף אחד, אלא לעניין את כולם. וכשאנשים מתעצבנים, הם מאבדים את הסקרנות שלהם, והם לא יכולים להקשיב שלב ראשון היה, מה הסכסוך אומר עלינו. שלב שני, מה אנחנו אומרים על הסכסוך. ובין לבין, למה אנחנו לא יכולים לדבר יותר על הסכסוך, ולמפות את הסיבות הפסיכולוגיות, אידיאולוגיות וטכנולוגיות, שבגלליהם הפסקנו לדבר או לגעת בנושא הזה. יפה. אז בואו נתחיל באמת עם השאלה, למה אנחנו לא יכולים לדבר על הסכסוך. ולשאלה הזאת יש כמה תשובות, כמו שאמרת. בוא נתחיל עם הסיבה הראשונה. כן, אז קראנו לזה סיבה פסיכולוגית, זה גם יותר רחב מזה. יש לבני אדם מערכת יחסים מוזרה ומעניינת עם הדעות שלהם. אני מיכה גודמן ויש לי הרבה דברים. יש לי מכנסיים, יש לי נעליים, יש לי רכב, יש לי דעות. זה אחד מהדברים שיש לנו. שיש לי. עכשיו, אנשים נוטים להיקשר לדברים שיש להם, ואני אתן רגע דוגמה מכיוון אחר. מטריאליסטים, mm -hmm. יש הרבה הגדרות למטריאליסטים, אבל לצורך השיחה הזאת, זה אדם שנקשר באופן מאוד רגשי ומאוד חזק לדברים שבבעלותו. אני איך אני מכיר מישהו, גם את מכירה אותו? שמאוד מאוד מחובר רגשית לרכב שלו. הוא מדבר על הרכב שלו, הוא שוטף את הרכב שלו, מלטף הוא... מלטף אותו. כן, הוא מאוד קשור לרכב שלו. הייתי אומר, הוא מזדהה עם הרכב שלו. עבורו, נקרא לו יורם. שם בדוי. שם בדוי. זה לא הרכב של יורם, זה יורם. זה חלק ממישהו, זה חלק מהזהות שלו, זה שזה הרכב שלו. עכשיו, מה קורה לטיפוס כמו יורם? אגב, יש לי גם דברים, כאילו... כולנו יורם. כולנו יורם. מה קורה לטיפוס שמזדהה שחפץ שלו הוא לא חפץ שלו, הוא חלק ממישהו, הוא נהיה חלק מהזהות שלו? אז קודם כל, נורא קל לפגוע בו, נניח, לשרוט אותו. אני לא צריך לפגוע ביורם כדי לפגוע ביורם, אני יכול לקחת מפתח. ולשרוט לו את הרכב. לשרוט לו את הרכב, הוא יראה את הסריטה, הוא לא ירגיש שהרכב שלו נשרט, מה הוא ירגיש? שהוא נשרט. משהו בו נסרט. זה מה שקורה כשאתה מזדהה עם רכוש, כן? אתה יודע, אני חושבת שזה מקור, באמת האובססיה הגדולה שיש לאמריקאים עם ה-property שלהם, עם הסיפור הזה של ההגנה על השטח שלי, עם הנשק וכל הדבר הזה, כי באמת הם חווים את הקניין שלהם כחלק מהזהות שלהם, ממי שהם, אתה נכנסת אליי לפרופרטי, <אח> אני, אני יכול להרוג אותך. ממש, מדהים, מדהים. את יודעת, סרט שמאוד השפיע עליי מלפני... זוכרת את מועדון קרב, פייקלאב, mm -hmm. עם ברד פיט? אז למי שלא ראה את הסרט, אז אנחנו לא נהרוס פה את הסרט. להפך, אנחנו נהרוס. אז אם אתם <laughs> לא ראיתם ואתם רוצים לראות, תעשו קצת פסט פורוד <laughs> כזה. <laughs> אז יש שם רגע, השחקן שמגלם אותו, ברד פיט. פונה לשחקן שמגלם אותו אלווד נורטון. עכשיו, יש רגע. אלווד נורטון, יש לו בעיה נפשית. לא כך ברור מה היא בסרט, אבל כשיש לו התקפי חרדה, הוא מרגיע אותם בכך שהוא קונה דברים. אני מכירה עוד כמה אנשים ונשים שיש להם את הבעיה הזאת. כן, כשהתכוננו לפרק הזה, אמרת לי, יש אכילה רגשית ויש גם קנייה רגשית. נכון. ואז הוא כל הזמן קונה, וזו בעיה של חברה צרכנית, שאני פותר את הבעיות הרגשיות שלי בכך שאני הולך וקונה משהו. זאת אומרת, כשאני קונה משהו, זה לא רק כדי שיהיה לי משהו, אלא אני עצמי, משהו בי עברי. כן. זאת אומרת, זו פעולה קלאסית שבו אני מזדהה עם חפצים שלי. הם לא קניין שלי, הם חלק ממי שאני, וזה רגע מדהים. ברד פיט פונה אליו, תופס את היד שלו חזק, וצועק עליו, You are not the things you own. Hmm. אתה אינך הדברים שבבעלותך. שאני זוכר שכששמעתי את זה, זה הדהדי כל כך עוצמתי כטקסט ביקורתי כלפי הקפיטליזם הצרכני. תפסיקו להאמין שהדברים שבעלותכם הם אתם. לא, הם חפצים שלכם, הם קניין שלכם, הם לא אתם. אפרת, כל זה זה אנלוגיה. כן. אנלוגיה למה? יש עוד דברים שאנחנו נוטים להזדהות איתם, הדעות שלנו. יש מי שמזדהה עם הרכב שלו, יש מי שמזדהה עם... דעה שלו. עכשיו זה מעניין, מה קורה שדעה שלך, היא כבר לא דעה שלך, היא... מי היא שאתה. שאתה. אז מה שמעניין, זה לא קורה לכל הדעות שלנו. נניח, אם יש לי דעה באשר לגובה הריבית, צריך להעלות את הריבית, אם יש לי דעה כזאת, האם אני נהייתי באותו רגע יצואניסט, <laughs> ריביטיסט? <laughs> לא, זה דעה שלי, זה לא מי שאני. ודרך אגב, אם זה דעה שלי ולא מי שאני, אז מחר אני אשמח נימוק, למה עדיף דווקא להוריד הריבית? אני גם אשתכנע, יש מרחק ביני לבין הדעה שלי. אבל איזה קט וזה ככה נכון בישראל לגבי רוב הנושאים, יש לנו דעות לגביהם, הן לא צובעות את מי שאנחנו, והן לא חודרות לזהות שלנו. אבל אם יש לי דעה באשר לעתיד השטחים, נניח שאני בעד פינוי יישובים ונסיגה לקו הירוק. אוקיי. Okay. זה לא דעה שיש לי. בתוך סל הדעות שלי, יש לי עוד דעה כן. שאני בעד נסיגה מהשטחים. או מישהו אחר שיש לו עוד דעה שהוא בעד סיפוח או יישוב השטחים. זה כבר לא עוד דעה שלך. זה תמיד משום מה. דווקא הדעה הזאת נהיית מי שאתה. אם היא בעד נסיגה מהשטחים, אני לא אחד שיש לו דעה בעד נסיגה מהשטחים. אתה שמאלני. אני שמאלני. זה הזהות שלי. זה מי שאני, אני בעד יישוב השטחים, זה לא שיש לי דעות מסוימות באשר לגובה המע"מ, באשר לגובה הריבית, באשר לאיכות הסביבה, ובאשר ליישוב השטחים. לא. הדעה הזאת, היא צובעת את מי שאתה, היא נהיית מי שאתה. אז אנחנו עושים את כל זה כאן, כמו שיש מטריאליסטים, יש אידיאליסטים. כמו שיש אנשים שמזדהים עם חפצים שלהם, יש אנשים שמזדהים עם רעיונות שלהם, בישראל. הרעיון שמבין כל סל הרעיונות שישראלים נוטים להזדהות איתם, הם לא בנושאים כלכליים, לא בנושאים אקולוגיים, לא בנושאים חברתיים. יש ישראלים שזה נהיה הזהות שלהם, אבל עבור רובנו, הדעות שלנו באשר לסכסוך, הם לא הדעות שלנו באשר לסכסוך. הם מי הם מי שאנחנו. אגב, אני אגיד במאמר מוסגר שזה מנגנון פסיכולוגי, שהוא קיים בכל תרבות. בכל מדינה, בכל תרבות, זה פשוט התוכן. מתחלף. זאת אומרת, אם אתה באירופה, אז הדעות שלך לגבי הגירה, הם מה שהופכות אותך לזהות שלך. אם אתה בארצות הברית, אז אולי זה כן דווקא בנושאי מיסוי, אני לא יודעת, בנושאי כלכלה. את צודקת. הברית, אם אתה בעד פחות מיסוי, זה לא שיש לי עמדה בעד פחות מיסוי. אני ימני, אני רפובליקני, אני... זה נהיה מי שאתה. כן. בישראל, לדעתי, העמדה שלך בעד מיסוי, זה פשוט העמדה שלך בעד מיסוי, זה כמעט תמיד לא מי שאתה, זה סתם דעה שיש לך. כן, אז המנגנון הזה הוא אותו מנגנון בכל התרבויות, פשוט התחומים שבהם הדעה מפסיקה להיות דעה והופכת להיות זהות, משתנים. ובישראל, זה הסכסוך. לשם כך התכנסנו, זה הסכסוך. עכשיו, מה קורה כשדעה נהיית זהות? מה קורה כשהפער בין אדם לבין הדעה שלו קורס? הוא כבר לא יכול להקשיב. כן, זה כמו המטאפורה <ארט> של כששורטים לי את האוטו, לא שורטים לי את האוטו, פוגעים בי פיזית. נכון. אז נניח אם אני מזדהה עם הדעה, לא יודע, אני בעד נסיגה מהשטחים, נניח, ואז מישהו מעביר ביקורת על הדעה הזאת, אני לא מרגיש שהוא מעביר ביקורת על דעה שלי, מרגיש שהוא מעביר ביקורת עליי, על מי שאני. מה שמנטרל את היכולת שלך להקשיב, כי כשמישהו מעביר ביקורת לדעה שלך, אתה חושב רע, או אולי הוא צודק, או אולי הוא טועה, אתה שומע. כשמישהו מעביר ביקורת עליך, אתה בעיקר מתגונן. כן, לא, אתה קודם כל חווה את זה כתקיפה, וזה הופך את זה להישרדותי. זאת אומרת, אם מישהו תוקף אותי, אני צריכה <laughs> להגן על עצמי כדי לשרוד. כל שיחת שבת על פוליטיקה הופכת למאבק הישרדות. תוקפים אותי, אני צריכה לשרוד. ואנחנו כולנו יודעים שההגנה הכי טובה היא התקפה, נכון? אז בסוף מישהו צריך לשרוד. ואולי צריך להוסיף כאן עוד משהו, אם רגע נלך אחורנית, ישראלים סבורים שהעמדה של היריב שלהם תוביל לקטסטרופה, לא פחות, לאפוקליפסה, נכון? כן. ימנים חושבים, והם באמת מאמינים... זה, את זה ראינו במהלך הקודם שעשינו פה לאורך שבעת הפרקים האחרונים. ימנים באמת מאמינים שאם ניסוג מהש הדעות שלי הם מי שאני, והדעות שלך יסיימו את החיים שלי, של כולנו, של מדינת ישראל. עכשיו, בתנאים האלה, איך אתם נהלים שיחה. <laughs> אתה יודע, מה שאתה אומר גם מסביר למה אנשים ששינו את דעתם בקשר לסכסוך, אנחנו לא חווים אותם כאה, הוא שינה את דעתו, אנחנו חווים את זה כסוג של המרת דת. זאת אומרת, שמאלנים <laughs> הכי שונאים... <laughs> את האלה שהיו החברים שלהם בשמאל, כמו מי? אברי גלעד, גדי טאוב, עירית לינור, כל החבר'ה האלה, הם המירו את דתם, הם ערקו למחנה האויב. זה מרתק. הימנים הכי שונים, את אלה שפעם היו ימנים וערקו לשמאל, הייתי שמחה לתת לך דוגמאות, פשוט אין כאלה. <laughs> בטח לא <laughs> בשנים האחרונות. <laughs> כן. עכשיו, זה קצת כמו... אגב, לא. הם חווים את בנט ואת כל זה, כמי שערק... לה... בדיוק, עכשיו, כן? עם ההקמה של הממשלה החדשה הזאת. את מי, אתה יודע, שמחה רוטמן, את היד של מי הוא לא לוחץ במליאה והוא מתגאה בזה? את היד של אף אחד מימינה. למה? כי מבחינתו הם ערקו למחנה האויב. זה לא דעה אחרת. עכשיו, גם האנשים האלה עצמם, קצת כמו כזה הדתל"שים הזועמים, שכשהם כזה עוזבים את הדת, את מי שהם עצמם, הם נורא כועסים על דתיים, ושונאים את הדתיים וזה וזה. גם הם עצמם, את מי הם הכי שונאים, את מי שהיה פעם. אברי גלעדים. את השמאלנים האלה, כי יש אז... פה איזה מימד של המרת דת והתפכחות. את כן מביאה ראיה לאופן שבו דעות הופכות לזהויות, שכשאברי גלעד משנה את הדעה שלו, זה לא אברי גלעד עם עמדה אחרת, כן. זה כבר לא אברי גלעד. כן, הוא המיר את דתו. הוא מישהו אחר. אותו גדי טאו, כן. עם אותו הומור, עם אותו... אבל הוא שינה את דעה. לא, לא. אם משנה את הדעה שלו, באשר לכל נושא אחר, אפרת. באשר לאיך לא... הוא חושב שהתפתחות אורבנית צריכה להיראות. אז כל מה שהוא עשה, זה אותו גדי טאופ, אבל הוא חושב אחרת להתפתחות אורבנית. אבל מכיוון שהוא שינה דעתו באשר הסכסוך, זה לא עוד דעה, זה לא אותו אדם. זה עובד לשני הצדדים. זאת אומרת, גם החברים שלו ממחנה השמאל רואים אותו כמי שהמיר את דעתו, וגם הוא עצמו כן. חווה נכון? את עצמו כמי שנולד מחדש וראה את האור. זה בדעה, ממש שפה דתית. נכון, שינוי בדעה אחת הופך לקונברסיה, לשינוי כן. בזו. אז זה מרכיב אחד, אנחנו קראנו לזה כאן, המרכיב הפסיכולוגי. שמונע מאיתנו להסתכל באופן חד, רגוע, כיפי, משועשע, מפוכח בסכסוך. הייתי אומרת, זה לא מרכיב פסיכולוגי, זה מנגנון פסיכולוגי, כן. שהופך את הדעות שלנו מדעות לזהות, למי שאנחנו. נכון. כאן, בפרק הזה, זה שאתה הופך אידאה... לזהות. למי שאתה. כן. מדעה שלך למי שאתה. אז זה היה מנגנון אחד, שהוא מנגנון של פסיכולוגיה. איך הפסיכולוגיה מביאה אותנו למצב הזה? כן. יש עוד מנגנון, וזה המנגנון של האידיאולוגיה. כן. מה שהאידיאולוגיה עושה לנו, היא ממוטטת את קטגוריית הטעות. תופעה נורא מעניינת. איך נראה, אפרת, ויכוח בריא וטוב, מהסוג שאנחנו יוצאים ממנו יותר אינטליגנטים שהיינו כשנכנסנו אליו. זה ויכוח בין אנשים טועים. ככה זה נראה. אני פוגש מישהו, חושב אחרת ממני, אני חושב שהוא טועה. הוא בטוח חושב שאני טועה. אז אני חושב שהוא טועה, הוא חושב שאני טועה. ככה נראה ויכוח. וככה נראה ויכוח שאני עשוי לצאת ממנו יותר חכם משהייתי כשנכנסתי אליו. בין אם השתכנעת ובין אם לא השתכנעת. נכון. זה ויכוח טוב, וזה העונג של החיים, מנהל שיחות כאלה, אני חושב. טוב, כל אחד. כל אחד והעונגים שלו. אז עכשיו, מה קורה כשאני מפסיק לזהות אותו כטועה ומתחיל לזהות אותו כחוטא? למה חוטא? כי זאת הדעה שלו. איך וכניסח את זה מישהו באנגלית? He's not wrong. something's wrong with him. כן. זה לא שהדעה שלו היא טעות, האישיות שלו היא מעוותת. למה? כי זאת הדעה שלו. עכשיו, יפעת, זה המצב היום בעולם. כן, וזה המצב, נתנו כותרת למנגנון הזה כמנגנון של אידיאולוגיה, אבל זה לא קשור לאידיאולוגיה מסוימת. זה מנגנון שעובד ביחס לכל אחת מהאידיאולוגיות נכון. הגדולות שמשחקות היום על המגרש העולמי והישראלי. בואו ננסה לפרק בואו אותם. בואו ננסה לפרק אותם. אז ככה, בואו נתחיל רגע. דת. דת עושה את זה בקלות. מגה אידיאולוגיה. כן, זה נראה ככה. מה קורה כשאני קם בוקר אחד, או לא קמתי הבוקר, למדתי את זה כל החיים שלי, ואני מרגיש, ואני בטוח, שהדעות שלי, הן במקרה גם הדעות של אלוהים. מה זאת אומרת? זה האלף בית של הדת. כאילו אין לך דעות, זה הכל מאלוהים. תחשבי, יש כאן דבר, קודם כל אתה בר מזל. יש שבע מיליארד אנשים בעולם, ודווקא הדעות שלי, באשר לשטחים נניח, הם הדעות של אלוהים. כתוב בתורה. עכשיו זה קטע, רק בסוגריים אני רוצה לומר, יש לאנשים נטייה לקרוא את הדעות שלהם אל תוך התורה, ואז להרגיש, וואו, הדעות שלי הם הדעות של התורה. ואז כשזה קורה, כשאני חווה את הדעות שלי כדעות של התורה, כדעות של אלוהים. או לא רק שאני חווה, אלא שהרבנים שלי אומרים לי, נכון. שזאת דעתו של אלוהים ולכן אני צריכה להאמין בה. אז כנראה איזה פריבילגיה, זה כיף. הדעות שלי הן לא הדעות שלי, הן הדעות של אלוהים. ובין כל האנשים בעולם, אני זה שיודע את הדעה של אלוהים, וזאת הדעה שלי, וכן, תחושה נעימה קלתי, מאוד. קלעתי, קלעתי בול. <טיפול> לדעה של אלוהים. כן, לצורך מקרים מדהים. עכשיו, מישהו חולק עליי, הוא לא חולק עליי, הוא חולק על אלוהים, מה שאומר שהוא לא טועה. הוא חוטא. הוא כופר. סוג. החטא שלו זה כפירה. מה שאומר שאני שזה לא... שזה החטא האולטימטיבי בעולם הדתי. מה שאומר אפרת שאני לא יכול להקשיב לו, אני צריך לצנזר אותו. והנה ככה, באמצעות המנגנון הדתי, אנחנו הופכים את התועה לחוטא, שמחייב אותי לא להקשיב לו, אלא להיאבק בו, לצנזר אותו. הנה צורה שבה אידיאולוגיה אדירה משבשת את השיחה שלנו. אוקיי. אבל אפשר היה להגיד, טוב, זה בעיה של דתיים. אנחנו, כאילו... למרות שאני דתייה, אנחנו בעולם המחולן לא סובלים מהדבר הזה. <אח> פה יש פרידום נכון, אב רעיונות, נכון, נכון? חירות של רעיונות וזה וזה וזה. אוקיי, אז בואו נדבר על עוד אידיאולוגיה יש, גדולה. את <אח> צודקת, הרבה אנשים חושבים שאם הדת משבש את השיחה שלנו, נרפא את השיחה באמצעות השתחררות מהדת. חילון של השיחה זה שיקום של השיחה והצלה של השיחה. אז בואו ניפטר מהדת ונציל את השיחה. זה לא תמיד עובד. בוא נראה עוד מה י... קורה באידיאולוגיות גדולות שמשחקות על המגרש החילוני דווקא. אז בואו נדבר על רגע לאומיות. אם אני מאוד מאוד לאומי, ככל שאני יותר לאומי, יש לי נטייה להאזין לאנשים ולמדוד את מידת הפטריוטיות שלהם, הנאמנות שלהם, הלאומיות הנקייה והטהורה שלהם, ואני נהיה רגיש מאוד, ככל שאני יותר לאומי, אני מאוד רגיש לזיופים. ואז אני מאתר משפט, מילה, רעיון, ציטוט, שאני מזהה אותו כלא פטריוטי ולא נאמן. באותו רגע, מי שאני מקשיב לו, הוא לא טועה, הוא חוטא. ולחטא שלו קוראים בגידה. כן. אם בעולם הדתי לחטא קוראים כפירה, כי אתה לא טועה, אתה יוצא נגד אלוהים, כן. אז בתפיסת העולם הלאומית, אם אתה לא טועה, לחוטא, לחטא שלך קוראים בגידה. נכון, ומה שקורה זה, ככל שאתה יותר לאומי, קטגוריית הבגידה מתרחבת ומתרחבת ומתרחבת, ויותר ויותר, יותר, יותר קל לחטוא בחטא הזה, יותר ויותר אנשים, מספיק שלא הצטלמת עם הבן אדם הלא נכון, ציטטת את הטקסט הלא נכון, אתה ישר... או שאתה מאמין בדברים הלא נכונים. כן, כלא פטריוט, כלא נאמן, אז אני כבר מפסיק להקשיב לדעה שלך, ואני מתחיל לצנזר אותה. זו דעה מסוכנת, מאיימת. זאת בגידה. זאת בגידה, אני צריך לצנזר אותה. לאומיות, ממש כמו דת, זה מנגנון שעושה את האלכימיה. הופך את הטועה לחוטא. שתי האידיאולוגיות הללו מועכות את קטגוריית הטעות. הוא כבר לא סתם טועה. ויש עוד אידיאולוגיה אחת, שהיינו יכולים לחשוב. שבאמת, עכשיו בלי ציניות, שהייתה יכולה לגאול את התבנית הזאת, את התפנית הזאת, שעושים מתועה לחוטא. באמצעותה, וזה האידיאולוגיה הליברלית, הליברליזם. הליברליזם אמור לשחרר אותנו מהחושך של הלאומיות. וגם מהחושך של הדת. אם אתה ליברל, אז אין טועה, פלורליזם. שכולם ידברו, נקשיב לכולם. סובלנות, אנחנו יכולים לקבל כל דעה של כל אחד, אפילו אם הוא שונה מאיתנו. ואולי ההפתעה הגדולה ביותר היום, פחות בישראל, אבל גם בישראל, אבל מאוד בארצות הברית. וגם במערב אירופה. המנגנון שהופך את היריב שלי מתועה לחוטא הוא לא הדת, הוא לא הלאומיות, אלא דווקא הליברליזם. זו ההפתעה הגדולה ביותר. שכיום, בחוגים מסוימים באירופה ובארצות הברית, הצנזורה הכי חזקה כנגד ספרים, רעיונות, מילים, מחשבות, אנשים, cancel culture לבטל אנשים כי הם אמרו משהו מסוים, מגיע דווקא... מהשמאל הליברלי, שזו תפנית מדהימה בעלילה. שאיך זה עובד? מה החטא הגדול? הרי בעולם הדתי, החטא הגדול זה כפירה. אם אתה יוצא נגד, אם הדעה שלך היא שונה, אתה יוצא נגד אלוהים. בלאומיות, אם הדעה שלך היא שונה, אתה בוגד. מה החטא? איך זה עובד אצל ה... גזענות, בלי... מיזוגניה, הומופוביה. קסנופוביה. קסנופוביה. עכשיו, אותו דבר, נניח אך... על קטגוריית הגזען. מרחיבים את הקטגוריה הזאת, וככל שמרחיבים את הקטגוריה גזען, יותר ויותר אנשים נכנסים לקטגוריה הזאת. וברגע שאני חווה אותם כגזענים, אז הם לא טועים, הם חוטאים, ואני צריך לצנזר אותם ולא להקשיב להם. עכשיו, מרחיבים את זה כל כך, שמספיק שראש ממשלת קנדה לפני 25 שנה התחפש לתחפושת הלא נכונה בפורים, בהלואוין, הוא גזען. או מישהו צחק מהבדיחה הלא נכונה, הוא גזען. או מישהו ישב בפאנל עם מישהו... שכתב ספר גזעני, אז הוא, זה שישב איתו בפאנל, הוא גזען. <laughs> עכשיו, אני רק, פה אנקדוטה אחת, שקרתה באוניברסיטת ירד לפני כמה שנים. יש דיקן שאחראי לפעילות של סטודנטים, נדמה לי. והיה מסיבת הלווין, מסיבה, מסיבת תחפושות. Mm -hmm. מסתבר שבירד היה מאוד מוזר, תקנון רשמי לאיזה תחפושות מותר להתחפש, ולאיזה תחפושות אסור להתחפש. Mm -hmm. ובא דיקן, שלח מייל, קראתי אותו, מאוד משעמם. שבו הוא אומר, בגלל ה- first amendment, התיקון הראשון לחוקה האמריקאית, שמדברת על חופש הביטוי, שייל מבטלים את הרגולציה. אנחנו לא נגיד לכם, אנחנו המבוגרים, הפרופסורים, האוניברסיטה, לא נגיד לכם, הסטודנטים, הצעירים, למה להתחפש. כי יש חופש הביטוי. אנחנו כמובן מצפים מכם... להבין לבד. להבין לבד, ולא להתחפש בתחפשות שיכולות לפגוע, פוגעניות כן. וזה, אבל מייל מאוד היית אומרת די משעמם, נכון? Mm -hmm. אפרת, הסערה שזה עשה בייל הייתה כל כך עוצמתית. והאשימו את האדם הזה בזה שהוא יוצר סביבה רעילה, אלימה, בריונית וגזענית. כי הוא מתיר לסטודנטים, שאני מלחש שאף סטודנט לא עשה את זה, להתחפש תחפושות שגורמות ללעג לאוכלוסיות אחרות. הבן אדם הזה, שדרך אגב, סתם, לא שזה משנה, אבל הוא היה מאוד מאוד משמאל ותומך, ברני האנדרס, כן. כן? הבן אדם הזה, בגלל המייל הזה, נדחס כגזען, והוא היה צריך להתפטר. הנה תופעה, מרחיבים את קטגוריית הגזען, שיותר ויותר אנשים נכנסים לשם. היום בארצות הברית נהיה קטע שמי שמקדם ותומך בחופש הביטוי, הוא שמרן רפובליקני ימני. כן. מדהים. אז הנה מנגנון של צנזורה שמגיע, עכשיו כמובן שזה, זה שהדת גורמת לצנזורה ולהפוך את מי שחולק עליך לחוטא, זה בעייתי, וזה מסוכן לשיחה שלנו, אבל זה כמעט חלק מקרי המשחק, נכון? כן. Yeah. זה שלאומיות נוטה לעשות את זה, זו בעיניי לא לאומיות בריאה, אבל... זה לא מפתיע מאוד. זה לא מפתיע. אבל זה שבשם ערכים ליברליים דורסים זכויות ליברליות, זה הכי מפתיע. זה טוויסט בעלילה, אין ספק. ובעצם, מה שזה אומר, ליברליזם במובן הזה, במובן הרדיקלי, קיצוני, מצנזר שלו, הוא לא שונה מלאומיות, והוא לא שונה מידת, אלא זה מאותה משפחה, אותו מנגנון, אידיאולוגי שהופך את היריב שלי מתועה לחוטא. שיקום של השיחה, אפרת, ושיקום של ההקשבה זה שיקום של קטגוריית הטעות. הזכות להיות טועה. זה שזאת הדעה שלי, זאת דעה שלי. אולי אני שוגה, אולי זה טעות, אבל אני לא חוטא בכך שזאת הדעה שלי. היכולת עם המנגנון הפסיכולוגי שדיברנו עליו מקודם, זה ייצר מרחק ביני לבין הדעה שלי. זו דעה שלי, זה לא מי שאני. כאן אנחנו מדברים על ריחוק בין היריב שלי ודעה שלו. זה דעה שלו. זה לא מעיד שיש משהו פגום באישיות שלו. <אז> אני אגיד את זה הפוך. זאת אומרת, אם נראה איך המנגנונים עובדים, אז המנגנון הפסיכולוגי הוא הופך את הדעה שלי לזהות שלי. המנגנון האידיאולוגי הופך את ה... דעה שלך גם לסוג של זהות שלך, ולכן אתה פשוט, זאת הסיבה להוציא אותך מהמחנה. נכון, אני קונה את זה. ויש עוד זהות מנגנון. זהות פגומה. כן, כן, זהות פגומה. זה הכל מניפולציות לדעה. הדעה הופכת להיות הזהות מכל מיני מנגנונים שונים. ויש עוד מנגנון אחד שאנחנו רוצים לדבר עליו, וזה מוסיף עוד שמן למדורה הזאת. נכון, המנגנון הטכנולוגי. כן. וזה הרובד השלישי של הסיפור שלנו, המכשול השלישי של הסיפור שלנו. לא נראה שהתנסחתי בדיוק ככה בספר. מה קורה כשאני חי בתוך הניוז פיד שלי בפייסבוק? בפייסבוק, או טוויטר, או לא משנה, כן? אבל לצורך המטאפורה הדיון, פייסבוק עכשיו זה נורא חם, פייסבוק מייצרת דיאטת האינפורמציה שלי. כשדיאטת האינפורמציה שלי נוצרת על ידי פייסבוק, דיאטת האינפורמציה שלי היא כמובן בשירות, לא שלי, לא של הצרכים האינטלקטואליים שלי, אלא של תעשיית תשומת הלב. תעשייה שמרוויחה כסף מסחר בתשומת לב, והם רוצים מקסימום נתחים של תשומת לב אנושית בשביל לסחור בהם, למכור אותם במפרסמים ולהרוויח כסף. להרוויח כסף. עכשיו, דיברנו על זה, אבל כשדיאטת האינפורמציה שלי בשירות של תעשיית תשומת הלב, דיאטת האינפורמציה שלי נהיית מאוד מאוד הומוגנית. אני נחשף בעיקר לסרטונים, לדעות, לרעיונות, לבדיחות שמעצימות ומחזקות את הדעות שכבר יש לי. מה קורה כאן? מה שקורה כאן זה שטיפת מוח. שאנחנו לא מודעים אליה. שאנחנו לא מודעים אליה. זה מה שאילי פרייזר קורא, אוטו פרופגנדה. שטיפ מוח עצמית. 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 עכשיו, שטיפת מוח מבוססת על המנגנון הבא. דיברנו על זה, אבל בסוף אנחנו... יהיה טוויסט. יהיה טוויסט. בשטיפת מוח אתה לוקח רעיון, חוזר עליו שוב ושוב ושוב, עד שמנגנוני הביקורתיות הקורסים, זה פשוט מרגיש לי מובן מאליו. רפיטציה גורמת לרעיון להיות כל כך מוכר, עד שאתה מרגיש לי פשוט האמת השקופה. המובנת מאליה. זאת אומרת, פה אני אחדד את מה שאתה אומר, בעצם אם במנגנון הפסיכולוגי, הדעה שלי הופכת לזהות שלי, כן. ואם במנגנון האידיאולוגי, הדעה שלך הופכת לחטא האולטימטיבי, פה הדעה שלי הופכת לעובדה. עובדה עובדה. מובנת מאליה. אובייקטיבית, נכון. אמת. עכשיו, זה ההבדל שבין שטיפת מוח לבין שכנוע, אם אני בא לשכנע אותך, אני תמיד שם נימוק על השולחן. ואם את משתכנעת ממני, אפרת, אתה עדיין אדם מאוד מאוד ביקורתי, כי השתכנעת מנימוק. כן. יש סיבה שהשתכנעת, יש נימוק. זה אומר שאם תשמעי נימוק אחר... אני יכולה גם להשתכנע ממנו, את אולי. אני אשתכנע ממנו, זאת אומרת, יש מרחק... אבל ברגע שאתה לא משתכנע, אלא זה פשוט נהיה מובן מאליו, זה שטיפת מוח. אתה לא השתכנעת בגלל נימוק. אין סיבה. זה פשוט המובן מאליו, זאת אומרת, שטיפת מוח זה תהליך שבו היחסים שלי עם הדעות שלי השתבשו, אני כבר לא חווה את הדעות שלי. כדעות שלי ביחס למציאות, אלא כעובדות. זאת, הם המציאות. עכשיו, זה שטיפת המוח העצמית של פייסבוק, משנה את המעמד של הדעות שלי, אני חווה אותן כמציאות עצמה. זאת אומרת, הן מיו שקופות, אני לא רואה אותן כדעות שלי. הן המציאות עצמה. וזה בדיוק מה שקורה. אנשים עם newsfeed מאוד שמאלני, הדעות השמאלניות שלהם, פשוט, הם כבר לא הדעות. הם פשוט המובן מאליו. אנשים בניוז פיד שמכחיש קורונה, זה פשוט המובן מאליו. עבור מכחישי התחרמות גלובלית, זה לא דעה שלהם על המציאות, זה פשוט האמת על המציאות. למה זה כל כך מעניין? כי כשהמעמד של הדעות שלי משתנה, אז גם המעמד שמי שחולק על הדעות שלי משתנה. וזה הולך ככה, כשחוויתי את הדעות שלי כדעות שלי, אז את שחולקת על הדעות שלי, את טועה. אבל אם הדעות שלי הם כבר לא הדעות שלי, הם פשוט המציאות המובנת מאליה, מי שחולק עליי הוא לא טועה. הוא הזוי. כן, אתה כאילו מכחיש את זה שהשמש זורחת כל יום מחדש, אז זאת הזיה. וזה התוספת הטכנולוגית לסיפור כאן. מי שחולק עליי, אני חווה אותו לא כטועה, גם לא כחוטא, אלא פשוט כהזוי. כי הוא לא רואה את המובן מאליו, שדרך אגב, הוא חולק על הדעות שלי, לכן אני חווה אותו כהזוי. אני חולק על הדעות שלו? הוא חווה אותך כהזוי. עכשיו, זה מה שקרה בעולם. הימין כבר לא תופס את השמאל כאנשים טועים, אלא כהזויים, כי הם לא רואים את האמת המובנת מאליה. השמאל חווה את הימין לא כטועים, אלא כהזויים. אגב, כל מה שתיארת עכשיו, שלושת המנגנונים האלה, הפסיכולוגי, האידיאולוגי והטכנולוגי, הם לא או-או-או. זה גם, וגם, וגם. אלה שלושה מנגנונים שעובדים על כולנו, אגב, עלינו גם כן, במקביל, בו זמנית, והם אלה שמביאים אותנו למ� שבגללו אנחנו כבר לא יכולים לדבר על הנושאים. ש... שהכי, חשובים, שהכי לנו. חשובים לנו. זה הפרדוקס, כאן. ככל שנושא יותר חשוב לך, ככה אתה פחות יכול לדבר עליו, וכתוצאה מכך, אנחנו פחות יצירתיים וחכמים ואינטליגנטיים ביחס לנושא הזה. זאת אומרת, יש מעין חוק כאן, ככל שנושא יותר חשוב, ככה אתה פחות חכם לגביו. איזה דיכאון. איזה <laughs> <laughs> פסה. ותיארנו כאן שלושת החבטות על היכולת שלנו לנהל שיחה מעניינת, שיחה פוריה. החבטה הפסיכולוגית, ההזדהות שלנו עם הדעות שלנו, החבטה האידיאולוגית, הזיהוי של היריב כחוטא יריב שלי הוא הזוי. ושלושתם יחד ממוטטים את היכולת שלנו. לגבי מה הם לא ממוטטים את היכולת שלנו? להיות חכמים ומתעניינים וסקרנים ולדבר? לכל מה שלא כל כך אכפת לנו ממנו. מה שלא כל כך אכפת <אז> <עם> <אז> לנו ממנו גובה המע"מ. Okay. לא נראה לי שאה, בושה וחרפה, אתה בעד העלאת המע"מ. יש כאלה. אבל הרוב, המנגנון הליברלי לא פועל כאן, והמנגנון הדתי לא פועל כאן, והמנגנון הלאומי לא פועל כאן. אבל שזה מגיע לסכסוך, המנגנון הליברלי ביג טיים פועל כאן. מי שחושב אחרת הוא גזען. והמנגנון הדתי ביג טיים עובד כאן, הוא חוטא להבטחת האבות, והמנגנון הלאומי כמובן עובד כאן. אם יש זירה שבו כל, כל שלושת החבטות הללו, ליכולת שלנו לנהל שיחה רגועה, מעניינת, ואולי גם יצירתית, כולם זה הסכסוך. אוקיי, זה נורא מדכא, מה שאתה אומר, אבל אנחנו, יש לנו פה חוזה עם המאזינים, אנחנו לא משאירים את המאזינים בדיכאון. אז בפרק הבא, אולי ננסה להעלות אופציה. לאיך אפשר להתמודד עם הדבר הזה. לכבוד מיליארד מיליארד טוען שאת דרכם עוד מחפשים אם לא מצאתם זה אולי סימן שאין לכבוד מיליארד מיליארד טוען אני אפרת שפירא רוזנברג וזה היה עוד פרק במפלגת המחשבות. אנחנו מזמינים אתכם ואתכן להיכנס לקבוצת הפייסבוק שלנו. הקבוצה הזאת מאוד פעילה ויש בה דיונים מרתקים. אנחנו קוראים הכל ומשתדלים גם להגיב. בקבוצה תוכלו למצוא גם לינק לקבוצת וואטסאפ שקטה, שבה תקבלו הודעה בכל פעם שיוצא פרק חדש. תודה לניר לייסט שעורך אותנו, ‫ולאייל לויט שמפיק אותנו. תודה גם לליאור שירן ולניבה גולדברג. פרקים נוספים של מפלגת המחשבות ‫והסכתים נוספים של בית אביחי מחכים לכם ‫